آدم افتاد بزمان ترکی کی هنگلیم شین نو بسیم سمو ایچه تفکید به تسام خویان شد آدم افتاد به بیت مختار های دیوان او مضافه זה היה חדר אורחים, שלשם באו פקידי השלטון, באו לשם קציני המשטרה, ראשי החבורות של הכפר, ואורחים שקיבל. שם גם נערכו סולחות, יריבויות בין משפחות, סכסוכי דמים, והמוכתר הייתה לו הזכות להיות נוכח בכל חיפוש שהממשלה עורכת, שהמשטרה עורכת. כך היה מוכתר בזמן הטורקי. הכהונה של המוכתר העניקה לו כבוד, העניקה לו מעמד, והחותמת שנתנה לו הממשלה הייתה אוצר שהכניס כסף רב. החתימה של המוכתר התנוססה על כל חוזה מכר, קרקעות, חמולות שילמו שוחד לפקידי השלטון, כדי שבן משפחתם יתמנה לתפקיד. המוכתר נהג יד רמה. הוא היה מה שהיום ראש עיר, ראש מועצה ומושל מחוז גם יחד בכפר שלו. כשאנחנו אחר כך הגענו לקראת טובת המדינה, המושבות שהקים הברון, זיכרון, ראש פינה, פתח תקווה, רחובות, ראשון לציון, שם היו מוכתרים מקרב העיקרים. אבל המוכתרים ביישוב היהודי יותר מאוחר, המוכתר היה ברוב המקרים, אם זה היה בקיבוץ, הוא היה שומר השדות. ואם זה היה בכפר אחר, זה היה קצין השי של ההגנה, שהוא שימש איש קשר.